גייס, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. היום אני עושה סרטון שלא עשיתי נראה לי 4 שנים. ופעם זה היה סרטון סופר מבוקש, ואני לא יודעת למה לא עשיתי את זה כל כך הרבה זמן. אבל בגלל שמלא זמן לא עשיתי את זה, פשוט יש לי כאן אוסף מטורף של טיפוח שסיימתי, ששמרתי, כדי לדווח לכם אחרי שסיימתי. האם אני ממליצה, האם לא, ובסופו של דבר מבחן התוצאה זה האם אני ארכוש שוב. אז בואו נתחיל. אני אעשה את זה כאילו לפי קטגוריות, אז בערך המוצר היחיד, כן, המוצר היחיד שהוא כאילו מוצר איפור ולא טיפוח, זה זה. זה של It Cosmetics, זה ה-Your Skin But Better CC Cream. הם קוראים לזה Color Correcting Full Coverage Cream פלוס Anti-Aging Hydrating Serum פלוס SPF 50 פלוס UVA UVB. אז בקיצור, בגלל זה הם קוראים לזה CC קרים. תכלס, בינינו, זה מייקאפ. זה מייקאפ שיש בתוכו SPF 50 ולכן אני מאוד אוהבת אותו. הוא מגיע בכמה גרסאות, ואני, זה כאילו כבר הבקבוק השני שסיימתי, ואני חייבת להגיד שכבר קניתי אותו שוב, וקניתי אותו גם בגרסה המט וגם בגרסה ה-Illuminating, ואני אוהבת את כל הגרסאות, ובעיניי זה באמת, אחד המייקאפים הכי טובים ליום-יום. אני מתה עליו. אז כן, האם אני ארכוש שוב? כן, כי כבר רכשתי. I love it. איפה קונים את זה? אז אני קונה את זה בדרך כלל כשאני בחול, זה עולה סביב ה-30 יורו, אבל בגלל שאף אחד מאיתנו לא הולך להיות בחול בזמן הקרוב, אפשר גם להזמין את זה מאתרים שונים, עם שילוח לארץ, ואני אשאיר לזה קישור למטה. אגב, מבחינת גוון, אני fair. אוקיי, אז נתחיל עם טיפוח מוצרים לניקוי, נראה לי. אז קודם כל, יש לנו את המסיר איפור עיניים של סבוקלם, מסיר איפור עיניים שאני מאוד אוהבת. אני אוהבת אותו גם כי הוא לא כזה יקר, המחיר שלו בעיניים מאוד מאוד פייר, הוא לא שורף בעיניים, הוא טוב. אני מה להגיד עליו, הוא דו פאזי, הוא מסיר באמת באמת טוב. מסיר טוב, אחלה מסיר, מסיר איפור עיניים, מעולה. האם אני ארכוש שוב? כן, רכשתי אותו שוב. מסיר איפור, זה בעצם הפרי-קלנז של דרמלוג'יקה. זה מוצר שאני גם מאוד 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 אוהבת. אתם מכירים אותי, אני אוהבת קודם כל להסיר את האיפור או את כל הדברים כאילו קרם הגנה, כל דבר בעצם שיש על הפנים, קודם כל עם משהו שמנוני, ואחר כך אני שוטפת בעצם עם קלנזר, עם סבון פנים. אז בעצם הפרי-קלנז זה המוצר של דרמלוג'יקה שהם, אני חושבת היו הראשונים בעולם לעשות את זה, אז זה ממש שמן, ממש שמים כזה שמן בידיים, מעשים את הפנים ושוטפים. יש משהו שאני לא אוהבת בפרי-קלנז, זה שהוא שורף ממש בעיניים, הוא לא מתאים לעיניים, ולכן אני צריכה, אם אני משתמשת בו לפנים, אני צריכה מוצר נפרד לעיניים, וזה קצת מעצבן אותי. האם אני ארכוש את זה שוב? התשובה היא כנראה שכן, כי אין הרבה אופציות בשוק, ולעומת המחיר, אלה אחד הבאמת נגישים יותר מבחינת מחיר, וכאילו קל להשיג אותו גם, דרמלוג'יקה כאילו בכל מקום. האם הוא אהוב עליי ever? לא. האם הייתי קונה אותו שוב? כן. מקווה שזה ברור, כאילו. נגיד עוד מוצר שהוא כזה, פשוט לא בשמן, זה יותר במשחתי, בלם. אז זה זה, שהוא ג'יפה, אומייגאד, ג'יפה, תסתכלו. זה של Drunk Elephant, וזה ה-Slay Makeup Melting Butter Cleanser. זה אותו דבר, יש בזה כאילו, זה עשוי מ-Virgin Marula Oil, בגדול זה אותו דבר, זה גם שמנים שפשוט מגיע באופן מוצק, וברגע שמעשים את זה על הפנים הוא כאילו ממיס את הכל. זה כן אפשר לשים על העיניים, הוא לא שורף, אבל האם הוא מסיר טוב את האיפור מהעיניים? התשובה היא לא. ולכן זה היה נחמד, האם אני ארכוש אותו שוב? לא, כי הוא גם, הוא כאילו צריך להזמין אותו, במיוחד מחול, it's like an issue, it's a process, המחיר שלו לא זול, האם אני חושבת שהוא ממש טוב? לא. האם אני חושבת שהוא super overrated? כן. באופן כללי אני חושבת שהמוצרים של Drunk Elephant הם מאוד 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 overrated, זה הדעה שלי. אז לא אקנה את זה שוב. מים מיסלרים של איב רושה, זה ה-Hydra Vegetal, מים מיסלרים, מסיר איפור וכולי. זה ממש גרוע בלהסיר איפור עיניים, אני רק רוצה להגיד, הוא לא מסיר איפור עיניים ברמת העיקרון. נגיד אם אנחנו נשווה אותו לביודרמה, אין פה מה להשוות אפילו, או המים המיסלרים של גרניה יותר טובים. האם אני ארכוש את זה שוב? התשובה היא גם לא. תראו איזה כיף, אני חוסכת
לנו את המוצרים האלה, אתם רואים? וואו, מוצר שאני ממש אוהבת. זה המוס אימורטל פרשס קלנזינג פום של לוקסיטן. זה סבון פנים מאוד מאוד עדין על הפנים. זה קצף בעצם, קצף ניקוי. מעולה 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 לנשים או כאילו בנות או נשים שלא סובלות מפיצונים, שרוצות משהו עדין, שהוא גם לא מייבש את האור, אפילו קצת לחוטי, נותן תחושה של ניקיון. אני מתה על המוצר הזה. האם אני ארכוש אותו שוב? בהחלט כן. אני חושבת שזה הבקבוק השלישי או רביעי שלו כבר. כרגע אני לא רוכשת שום סבון פנים, כי יש לי בבית איזה שניים או שלושה שאני צריכה לסיים, אבל לגמרי הייתי רוכשת אותו שוב. ה-Fresh Slate Clay and Manuka Honey Purifying Cleanser and Mask מ-Allies of Skin. Allies of Skin זה מותג מאוד מאוד יקר. לא זוכרת בדיוק את המחיר, אבל נראה לי משהו כמו 80 דולר או משהו כזה לדבר הזה. ממש ממש יקר. זה היה טוב, אבל לא נתן לי, אני מאוד אהבתי את זה כמסכה, אבל זה לא נתן לי את התחושת ניקיון כמו שאני אוהבת. זה ההפך, זה הרגיש לי כאילו אחרי זה נורא נורא עבה על הפנים, כאילו אני צריכה לשטוף אותו עם עוד סבון. האם אני אקנה אותו שוב? לא, התשובה היא לא. אהבתי את זה, שוב, המרכיבים מאוד טובים, מותג ממש ממש טוב מבחינת רכיבים, מאוד יקר בגלל שהכל שם מאוד מאוד טוב, אבל ספציפית המוצר הזה אני לא הייתי קונה אותו שוב. והמוצר הניקוי האחרון, תראו כמה ניקיתי את הפנים בזמן האחרון. זה של קורה, קורה אורגניקס. אז מותג באמת אורגני של מירנדה קר, והראיתי לכם כשקניתי את זה. אני קניתי את זה כשהייתי במדריד ממש לפני הקורונה, אני חושבת בפברואר, אז בערך חצי שנה, לא קצת יותר, 8 חודשים. אז זה הרזיק לי משהו כמו חצי שנה אפשר להגיד, ואהבתי את זה מאוד, מאוד מאוד אהבתי את זה. האם הייתי רוכשת את זה שוב? לגמרי כן. אורגני, מבחינת רכיבים אני עומדת מאחורי כל מה שקורה כאן, נתן לי תחושה של ניקיון, ידעתי שהוא לא פוגע לי באור, לא היו שום תגובות, זה בהחלט ממש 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 טוב. באופן כללי המותג קורה, אני ממש הופתעתי לטובה, ממש אהבתי את המוצרים. מוצר אחד לגוף, זה הסנטרופי Gradual Tan Everyday Moisture Miracle, וזה בריח של ה-Watermelon. מתה על זה, אתם יודעים שאני אוהבת מאוד את המוצרים של סנטרופה לשיזוף עצמי בגוף. כמעט כל המוצרים שלהם אני אוהבת ואני רוכשת שוב ושוב ושוב ושוב, וזה כיפי כי יש לו פשוט ריח של אבטיח. אוקיי, אנחנו נכנסים עכשיו לענייני סרומים ולחויות וכולי. אז אני אמשיך עם קורה אורגניקס, כי אני כבר בשוונג. אז הסרום ויטמין C שלהם, הנוני ברייט ויטמין C סירום, ממש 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 מעולה, ממש. הרגשתי שהוא גם מספק לי לחות, הרגשתי שהוא לא מתחמצן, למרות שזה משהו שקשה לדעת, אבל הרגשתי שהגוון שלו לא השתנה. שוב, כל הרכיבים פה הם אורגניים, שזה בכלל נהדר. באופן כללי פשוט נורא נהניתי מהשימוש. האם הייתי רוכשת שוב? כן, לגמרי כן. הקרם הלחות הזה של קורה אורגניקס, ה-Hydrating Moisturizer, גם קרם לחות מאוד עשיר אבל מאוד נעים, בהחלט הרגשתי שזה מעניק לי לחות. שום דבר מהמוצרים של קורה לא נתנו לי איזושהי תגובה או איזושהי רגישות, הכל היה נורא כיף גם בתחושה להשתמש. אני משתמשת עכשיו גם באויל, נכון אמרתי לכם את הנוני דרופס שלא קניתי והתחרטתי שלא קניתי, אז עדן שעובדת אצלי לה היה אותם והיא שמעה שאין לי אותם, אז היא אמרה לי לא לוקחי את שלי, את חייבת לנסות, נתנה לי את שלה, אם עליה אני מאוהבת בזה גם. בקיצור, המוצרים של קורה אורגניקס מצוינים, אני ממש ממש אהבתי. עוד מוצר של Allies of Skin שזה ממש אהבתי, זה ה-Promise Keeper Blemish Facial Hydrate Clear Fix. יש כאן פשוט רשימה של מרכיבים מטורפת של דברים נהדרים לנשים שיש להם בעיה עם פיצונים, אבל לא שיש להם ממש אקנה פעיל. זאת אומרת, הייתי אומרת זה ממש מוצר נהדר לנשים, לא לנערות עם אקנה, לנשים שיש להם פיצונים או נטייה לפיצונים, במיוחד שהם באים פה ושם סביב תקופות מסוימות של החודש וכולי. פשוט קרם לחות שגם עוזר לתת לחות וגם עוזר לטפל טיפה בפוסט אקנה וכאילו פיגמנטציה של פוסט אקנה וגם קצת בפיצונים. זאת אומרת, כזה פתרון שנותן כזה הכל להכל. גם נורא כיף להשתמש. שוב אמרתי, לא מוצר זול בכלל, אם אני לא טועה סביב $100, $120 אפילו, אבל מוצר שממש ממש נהניתי בו, והשתמשתי בזה במהלך ההיריון כדי למנוע את הפיצונים ההורמונליים. עכשיו אני מרגישה שפשוט אין לי צורך, אז כרגע אני לא
ארכוש את זה שוב, אבל האם הייתי ממליצה? בהחלט כן, בהחלט, בהחלט כן. אני יודעת שאני מדברת מאוד מהר על השמות של המוצרים, אז לכן הם גם רשומים כאן על המסך בשבילכם, כי אני יודעת שאתם ממש מתעצבנים שאני לא רושמת, כי אתם לא תמיד מבינות אותי, אבל אז הנה, אני רושמת. סרומים, אז בואו נדבר על הסרום הזה של פיקסי, זה הרוז אויל בלנד נרשינג פייס אויל. אז נגיד זה שמן לפנים שאני לא כל כך אוהבת, הוא מרגיש לי דביק, כזה סותם לגבוביות, לא, אני לא יודעת להסביר, הוא פשוט הרגיש לי לא, אני לא יודעת, כאילו הוא גם, הוא נורא, שמנים בגדול זה משהו שצריך נורא להתחבר לתחושה, כי אם שמן הוא נורא שמנוני כזה, אז הוא לא כיף להשתמש בו. זה בעיניי אחד השמנים שפשוט לא כיפים להשתמש בהם, אני לא כל כך אוהבת אותו, אני חושבת שיש שמנים הרבה יותר כיפים וטובים, הייתי מבטרת על זה. אבל יש מוצרים אחרים של פיקסי נהדרים, נגיד ה-Overnight Glow Serum שלהם, של החומצה גליקולית, היא מלא. איזה סרום מטורף. ביולומן C סרום של דרמלוג'יקה, האמת שאני כבר אדבר על, גם על הביולומן C Eye Serum, כי סיימתי את שניהם. זה מוצר שאני שוב ושוב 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 קונה שוב ושוב ושוב ושוב. אני ממש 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 אוהבת אותו, אני עדיין ממשיכה להמליץ עליו, הוא נהדר. האם אני חושבת שהוא מאוד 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 שונה מזה, מרגישים לי שהם עונים לי על אותו צורך, אני אוהבת את שניהם בערך באותה רמה, וזה עניין כזה קצת interchangeable. אז דרמלוג'יקה אפשר להשיג בארץ, קורה לא, שניהם 30 מיל, אני חושבת שמבחינת מחיר הם יוצאים פחות או יותר אותו מחיר, אולי זה קצת יותר זול, אבל שניהם טובים. אני באופן כללי מאוד אוהבת סרומים של ויטמין C, ושניהם פשוט נורא נורא טובים. הביולומן אי סרום ממש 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 טוב מבחינת תחושה, ואני ממש אוהבת אותו, ורשימת המרכיבים שלו נהדר. האם אני ארכוש אותו שוב? התשובה היא כנראה לא, פשוט בגלל באמת המחיר, ובגלל שאני לא מרגישה שהוא נותן לי את הברייטנינג. הוא נותן לי ממש את הלחות ואת האנטי אייג'ינג ואת כל הדברים האלה, אבל לא את עניין הברייטנינג, ואני אחת שבדרך כלל שמה קרם לחות בבוקר, ואז אני רוצה משהו שיש בו גם ברייטנינג. זה מצאתי את עצמי פשוט, לא אהבתי אותו בבוקר, אהבתי אותו בלילה, והוא כאילו יותר כמו סרום, אז מה שאהבתי בזה, אולי אני צריכה לדייק, מה שאהבתי בזה ממש זה שהוא כליל. זאת אומרת, אם את לא אחת שאוהבת קרם עיניים מאוד מאוד עבה סביב העיניים בלילה, כי בואי, לא כולנו צריכות את זה, אז הוא ממש טוב, ממש נהדר. אבל אני אחת ש... לא, אתם יודעים מה? לא, אני קצת חוזרת בעצמי. זה אחלה דבר בלילה. בלילה, אם את רוצה קרם עיניים כליל. כן. האם הייתי רוכשת שוב? כן, נראה לי שכן. נראה לי שכן. קצת התלבטתי, אבל נראה לי שכן, בסוף כן. הוא באמת מיוחד, אין עוד משהו כזה כל כך בשוק. ה-Overnight Repair, Retinol Repair של דרמלוג'יקה. אימאלי, אני רק מחכה שהקיץ ייגמר כבר בשביל שאני אוכל לחזור להשתמש בזה, אני סיימתי אותו כמובן. ורטינול משתמשים רק בחורף, בגלל שמש וכאלה. מוצר אימאלי, מדהים, הרטינול הכי טוב שניסיתי עד היום. זה ה-0.5% בעיניי, הוא פשוט הכי טוב שיש. ובהחלט כן, אני הולכת לרכוש את זה ממש בקרוב. הפיור שוטס הזה של YSL. נשאר לי ממש טיפונת, אבל אמרתי שאני אכניס את זה בסרטון הזה. זה בגדול מספיק לעוד היום ומחר. אימאלי, איזה מוצר, וואו! הפיור שוטס הזה של YSL, יש להם כמה. אני ניסיתי רק את זה, כי שלחו לי רק את זה. זה ה-Night Reboot Serum. יש בו חומצה גליקולית, שאני חולה על חומצה גליקולית בלילה, כי בבוקר האור פשוט נראה הכי גלו שיש. יש בזה, מה עוד? יש בזה Moonlight Cactus Flower. יש בזה כל מיני דברים, כן? נעים על הפנים, מרגיש מספיק לחות שלא צריך קרם לחות מעל, עושה את הפנים נורא נורא רכות ונעימות ועם גלו בבוקר. ממש ממש אהבתי את זה. מה שלא אהבתי זה האריזה. האריזה ממש מעזבנת. כל הקטע של האריזה פה זה בשביל שתוכלי לקנות רק את המילוי, ואז זה כאילו יותר זול, ואז זה גם טוב לאיכות הסביבה, ואז מכניסים לזה, אבל זה כל הזמן יצא לי, כל הזמן, במהלך החודשים שאני משתמשת בזה, זה נורא נורא מעצבן, אז כאילו הייתי מעדיפה שפשוט היו מוכרים רק את זה. כאילו לא צריך את כל הדבר הזה שזה ייראה יפה, גם ככה זה בתוך המגירה, אף אחד לא רואה את זה. אז זה הרגיש לי קצת בזבוז, אבל לא משנה, המוצר עצמו מדהים, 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 מדהים. נדמה לי הוא עולה משהו כמו 400 שקלים, שאני יודעת, אנשים כאילו אומרים, וואו, 400 שקלים זה מלא על טיפוח, אבל אין מה לעשות, כאילו טיפוח באמת טוב,
לא כזה זול. ויש לי את המוצר הזה, האחרון. תראו איזה צ'יקמוק. זה הג'ט לאג מסק של Summer Fridays. מסכת לחות שממש ממש נהניתי, ממש אהבתי להשתמש בזה. אבל האם הייתי ממש קונה אותו שוב? שוב, הוא גם לא זול. אבל לא הרגשתי שהוא שינה לי את החיים. You know, it wasn't life changing. אני, אם אני יכולה לגמרי לחיות בלי זה, כן, אני כבר כמה חודשים חיה בלי זה, וכאילו לא מתגעגעת אליו, ולכן בעיניי זה כאילו פשוט הבדיקה הכי טובה. האם אני ארכוש שוב? כנראה שלא. האם למדתם משהו מהסרטון הזה? האם אהבתם את הסרטון הזה? אם אתם אוהבים סרטונים כאלה, בבקשה תגיבו לי למטה בתגובות, כי תאמינו לי, זה לא כיף לאגור את כל המוצרים הריקים האלה בתוך השירותים שלי, ואתם מכירים אותי, אני שונאת בלגן, אני אוהבת סדר, ושכל הדבר הזה יושב לי כבר חודשים ככה באמבטיה, ואני רואה את זה, ואני מתה כבר לזרוק את זה. אז האם זה שווה את כל הסבל שאני צריכה לראות את כל הדבר הזה? או שאני אוגרת את כל זה בתוך האמבטיה בשבילכם, כי אם אתם אומרים לי שאתם ממש אוהבים סרטונים כאלה, אז זה שווה את זה, אז אני אעשה את זה בשבילכם. אבל אם אתם לא כאלה אוהבים סרטונים כאלה, אז פעם הבאה אני אסיים מוצר ואני פשוט אזרוק אותו ישר למחזור, כי עכשיו אני הולכת להעיף את הכל למחזור, איזה כיף, it's so satisfying. אז זה יהיה הכל להפעם, אני אוהבת אתכם, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!